לא מסכימה. לא, ממש לא. לא. אני לא מסכימה לך, כי שבוע קמפינג עם חברים ביער, זה לא משהו שבא בחשבון כשאני מחוץ לבית. את תקשיבי לי טוב, גברתי הצעירה. ממש לא. כן, קניתי לך בדיוטי. לא, לא, את לא תנתקי לי עכשיו. הלו, הלו. מה? ילדה היסטרית בבית. יותר נכון, אימא היסטרית. לא משנה מה אני עושה בשביל הילדה הזאת, שום דבר לא מספיק לה. מה לעשות? ככה זה ילדים. מה את חושבת? שאת היית קטנה. מסלח לא חזבה עלייך ככה? כשאני הייתי קטנה, עשיתי הכל כדי שאימא שלי תהיה מרוצה. את התואר, את התזה, אפילו להסתובב בעולם עם פרומשטיין והשיגונות שלו. הכל עשיתי כדי שהיא תהיה גאה בי, כדי שהיא תהיה מאושרת. סתיו, רוח בחלון, סטודיו למחול של גברת הופמן. כתמול קנתה לי אמא נעלי בלט ורודות. כל השיעור ניסיתי רק להרשים את גברת הופמן, שתגיד לי שהפירואט שלי מהאגדות. סיבוב ועוד סיבוב ניסיתי שוב ושוב, חמש בנות הצליחו לפניי. אחת סוף השיעור היה לי כבר ברור שחלום הבלרינה כבר מאחוריי. סתיו, באותו היום אמא בשיחה עם גברת הופמן, מתנועות ידיה מבינה שהיא לא מרוצה, ואז אומרת, יש לי ילדה מוכשרת גברת הופמן. גברת הופמן, לנחת הילדה לא רוצה. היה זה יום עצוב, ניסיתי שוב ושוב לתפוס מבט של אמא בעיניי. ניסיתי לחייך אבל לא הבנתי איך לעודד אותה שיש חלום עוד לפניי. או אלוהים, תן לי סימן, שמור את נפשי כשיגיע הזמן. תן לי ברכה לשרוד בעולם, תחושת ניצחון, רגע מושלם. סתיו, 12 שנים אחרי אותו שיעור עם גברת הופמן, רק אתמול סיימתי לשנן פרלוד של דביוסי. ובזמן הקונצרט פתאום אני רואה את גברת הופמן, בראשי אומרת לה, בבקשה תתייחסי. לרגע אצבעות הפכו לבלהות ודביוסי הגדיל את איסוריי. אבל מאותה טעות הייתה לי התגלות שגם חלום הפסנתרנית נשאר מאחוריי. או אלוהים, תן לי סימן, שמור את נפשי כשיגיע הזמן. תן לי ברכה לשרוד בעולם, תחושת ניצחון, רגע מושלם. סתיו, בת 24, עוד מעט עוזבת את הבית וכבר מסיים את תואר בתולדות האומנות. מי זאת גברת הופמן? אין שום גברת הופמן, אומרת לעצמי מתוך האמונה שתשתלם הסבלנות. אבל אחרי שנה כשכלום לא השתנה, נשארתי במקום עם הרהורים. אין לי עבודה, נראה שזאת עובדה שגם תולדות האומנית שבי
נותרו מאחורה. סתיו, כבר הרבה סתיווים עברו מאז שאימא נפטרה. זה לא משנה מה עשיתי, היא אף פעם לא הייתה מרוצה. תמיד היא הייתה יושבת עם הפרצוף החמוץ והסובל הזה שלה, ומנידה ראשה בדאגה. לא שמעתי ממנה מילה אחת טובה. אני לא יודעת איך אימא יכולה לעשות דבר כזה לילדה שלה. אני לא יודעת איך. ועכשיו, כל פעם, כשמגיע סתיו ואיתו שלכת, אז אני הולכת לבקר את אימא ומספרת לה שהמשכתי הלאה קדימה בחיי. לא, אני לא בלרינה ולא פסנתרנית ולא תולדות האומנית, אבל הקמתי משפחה במו ידיי. ומול המצבה עדיין מקווה שאימא מקשיבה לסיפוריי, ושתגיב לי בסימן כשיגיע הזמן. אשאיר את הפחדים מאחוריי, או אימא, תני לי סימן. שמרי את נפשי, אולי הגיע הזמן. תני לי ברכה לשרוד בעולם, תחושת ניצחון, רגע מושלם.